חברים, אנחנו כאן משחקים סתם בלגי בשביל הכיף. אני אראה לכם את הסקינים שלי. אלה כל הלג'נדרים שיש לי, שתי ספיישלים. חסר לי 4. ובואו נתחיל לשחק. אני מקווה שאני אנצח. קניתי שתי באטל פאסים, בגלל זה יש לי חיבוק ולב. נותן להם לעבור פה. מה? מה זה היה? כאילו קפצתי באוויר. והוא עובר. כמה תרנגולות. איך הם לא נפלות מהדבר הזה? נפלתי אותי ועוד מישהו. אני עובר. היום הסרטון ננסה להגיע בסך כל היום 4 ווינים. למרות שיש לי יותר, ויש לי איזה 100 ומשהו. מגלשה. אוי לא. חייבים להשיג אותם. הנה עקפתי אחד. אני אנסה לעקוף את כולם. לא. לא נורא. פעם נחליף סקין. נחליף ספיישל יותר נכון. יהיה עוקח איזה זמן.
לא, לא, רק שלא יצא לי. אז נראה כאילו זה עומד לקרוס, והיא באמת קרס. לא נורא. עוד פעם אותו שלו, ושהפעם לא יקרוס לי. עכשיו אני אחליף עוד פעם, אני אחליף סכין יותר מדי. יש אנשים שסתם עובדים ושמים פשוט הסכין בצבע שחור. בעדכון החדש יש כאן נגלות שמפריעות לך. וואי, תחתי זה צ'יטים. אוי לא, מה אני עושה? לא נורא. מה זה, איפה כולם? למה הם לא זזים? עוד שאני נתח בלי כלום. מה זה, מה קרה למפה? מה זה? מה קורה פה? טוב, אני אחכה עוד 94 שניות. אוקיי, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. מה קורה? איכשהו עברתי, לא יודע מה. מה זה הדבר הזה? למה לא נמצא? איכשהו אני נמצא. איכשהו הגעתי לגמר. איכשהו אני בגמר, לא הבנתי איך. מה? איך אני בגמר? אוי, מסבינים. מגלות. או. כמה תרנגולות יש פה?
יופי, ניצחנו בצורה די מוזרה, אבל טוב, אז תודה שצפיתם ונתראה בהמשך. אל תשכחו לשים סאב וביחד נגיע ל-100. יאללה, ביי.